שלום חברים, כאן אמיר שפר. לראות כבר אתם, אף אחד לא יכול לצאת מהבית, למעשה בתקופה הזאת. אני אתן לכם כמה סרטונים מטיפים על נקודות דיקור שאפשר ללחוץ עליהם לעשות אקופרסורה כדי להקל על כאבים. אז אני גם שאלתי בפייסבוק ואני עונה עכשיו את התשובה. ויש נקודה מאוד מרכזית שיכולה לעזור בעיקר לכאבי גב תחתון באזור של המותן, מותן הגב, אבל היא גם יכולה לעזור לכאבי צוואר, במיוחד אם מדובר באזור מרכז הצוואר, לא כל כך באזור העליון התחתון, בעיקר באזור או כאב צוואר כללי או במרכז שלו, בשרירים, והיא יכולה לעזור לעוד כל מיני בעיות כמו כאבים בברך הפנימית, בברך האחורית, וכאבים בצלעות, בעיות מערכת עיכול, שיעול, חלק מהשיעולים היא מקלה, בהחלט. הנקודה נקראת ריאות 5 או לנד 5, ואנחנו מוצאים אותו כך. זו היד שמאל שלי, אני הולך עם יד שמאל שלי, אני מקפל אותה בחלק הפנימי ואני רואה את הגיד של הבייספס, של השריר הדו-ראשי. אני הולך טיפה החוצה, אני אמצא, שימו לב איפה נמצאת המדבקה. המדבקה נמצאת לא ממש על הגיד, אלא ממש בשריר שנמצא מדיאלית אליו, בסדר? ואז אנחנו פשוט מוצאים את הנקודה הכי רגישה מהגודל שלנו ועושים לה עיסוי. אפשר לעשות את העיסוי הזה 30 שניות, 60 שניות, כמה שאתם רוצים, כמה פעמים ביום שאתם רוצים. יכולים לשים פה איזשהו משהו, איזשהו גרעין של קלמנטינה או של לימון או לא משנה מה, ולעשות על העיסוי, לעשות איזשהו גירוי, ואם קשה לכם להזיז את הצוואר או את הגב התחתון, אז אתם יכולים גם תוך כדי שאתם לוחצים עליה לעשות תנועות עם הצוואר, לשחרר אותו, זה בהחלט בהחלט יכול לעזור. שוב, הנקודה הזאת היא בעיקר לכאבי גב התחתון ולכאבי צוואר וגם לכאבים בברך. אבל יכול לעזור גם לברך טיפול, כאבי בטן וגזים, חלקם, וזהו, בגדול. גם כאבים בצלעות, במוטל כסל, כל מיני מקומות. בעיקרון אנחנו נרצה, אם יש לנו צד אחד שכואב נניח צד ימין בצוואר, אנחנו נלחץ בצד שמאל. אם כואב לי בצד שמאל של הצוואר, פה גם תחתון, אנחנו נלחץ בצד ימין. ואם כואב לשניהם, או שאתם לא יודעים מה לעשות, פשוט תלחצו על שניהם. זה שטריק, אנחנו פשוט נלחץ על שתי הנקודות בצורה כזאת, תלוי בגישור שלכם. ונעשה את העיסוי הזה עם שתי הידיים על שתי הנקודות. בדרך כלל הצד שיהיה יותר רגיש זה הצד שיעבוד יותר טוב. אז זה הכל, נאחל לכם המשך בידוד קל ושנחזור לשגרה כמה שיותר מהר ושלא יהיה חבר לכם כלום.